אני רוצה להכיר לכם את בלה ולהראות לכם את המלחמה היומיומית שלה בשומנים. משימה שנראית לכולנו בלתי אפשרית. בעזרת שיטת בלה קונטור, המלחמה בשומנים הופכת למשימה אפשרית. שיטת הטיפול מבוססת על טכנולוגיית גלי אולטרסאונד מתקדמת. הטיפול אינו פולשני, לא כואב, ללא תופעות לוואי, ללא הרדמה, ללא זריקות או ניקוב איברים, וללא שאיבה, השמדה או פגיעה בתאי שומן. הוא מבטיח אפקט יוצא מן הכלל בתחום הצרת היקפי הגוף. בבלה קונטור התוצאות נראות לעין תוך מספר טיפולים קטן, ותקבלי התחייבות בכתב לתוצאה. לא ירדת, לא שילמת. מגיע לך טיפול ניסיון ראשון. עכשיו רק צריך לקבוע לך פגישה. וואו.